אחד שלומד תוירה ומתקדש בתוירה והוא לומד לפני השם, זה שמחה שמצווה, צריך לשמוח לפני השם. וברקידה ומוחול, כמו שכתוב ברמב"ם, ותוך כדי זה אומרים שירים ותשבוכל, זה מה שמזכירים את הפסוקים היום בשירים ועוד דברים. צריכים לדעת ששמחים לפני השם זה דבר גדול מאוד. השם יעזור שכולם יזכו, כמו המטרה של שמחה סביב השם, ועוד להתקרב לשם, לשוב אל השם, מאהבה, לשמוח בטוב מפני שלרצות הטוב מפני שהוא טוב, ואת האמת מפני שהיא אמת. וכמו שלשון הרמב״ם בסוף הלכות לולב, ששמחו לפני השם, אבוי דו גדולוי. מה זה אבוי דו גדולוי? לא שמחים? רק זה אבוי דו גדולוי שאם יש גם סיבה שלא כל כך שמחים, אבל זה אבוי דו גדולוי שאדם יעורר את עצמו לשמוח ולעלות ולהתעלות, ושיהיה סייעתא דשמיא. Oh, yeah.